תראה ככה. הצלחת לצלם זה? בטח. איך אמרתי לך? בוא, חתן. אז תקל, לך אליו, תקל. הוא לא מפחד מזה. אתה מבין? לא אכפת לו. מה אמרתי לך? לך אליו, זהו. אבל לך אליו, אין בעיה. עכשיו כבר אין בעיה, הוא כבר נתפס, אכל. מה אתה מצלם במה? בווידאו? כן. טוב, אני אערוך את זה, אולי נעלה את זה ליוטיוב. כבר רק שאין לי פה זום. הנה עוד, הנה, עכשיו הוא נכנס, זה יפה. רואה איך הוא הולך. עכשיו אתה הולך אליו הוא כלום, הוא במנצ'ס כאילו על הוואי שלו, אחרי זה הוא ישתה מים. כן. מותק, אני כבר הרבה זמן פה, אל תפריע לי. זה שאתה בטעות פה, ואתה מפריע לי, זה משהו אחר. הנה, הוא שמע אותי.